ישנה מצווה חשובה שאנחנו מקיימים אותה כל שנה בחג הסוכות, לולב ומיניו. הלולב מורכב מארבעה מינים. יש פה את הלולב, שהוא עץ התמר, שהוא יש בו טעם, זה הפרי, תמר, אבל אין בו ריח. אבל יש עוד מין בלולב שאנחנו עוקדים אותו יחד, זה הדס. ההדס יש לו ריח, אבל אין בו טעם. בתמר יש טעם, אבל אין ריח. יש את האתרוג, שיש בו גם טעם וגם ריח. ויש את הערבות. הערבות אין בהם לא טעם ולא ריח. מה זה בא לסמל? זה בא לסמל את כל החלקים שיש בעם ישראל. יש כאלה שיש בהם תורה ואין בהם מצוות. יש כאלה שזוכים שיש בהם הרבה מצוות, אבל אין בהם תורה. למה הם משולים? להדס ולתמר. הדס יש לו ריח, אין לו טעם. לתמר יש טעם, אבל אין בו ריח. אבל ישנם כאלה שהם צדיקים, שיש בהם גם תורה וגם מצוות. למה הם דומים? להתרוג. ההתרוג זה השלמות. זה השלמות. גם טעם וגם ריח, גם תורה וגם מצוות. אבל לצערנו הרב, יש גם כאלה שהם ערבות. אין בהם לא טעם ולא ריח. אבל שימו לב, עם ישראל, כל ישראל ערבים זה לזה. כולנו נשמה אחת. ולא משנה אם אנחנו הדסים, אנחנו תמרים, או אנחנו ערבות, או אנחנו אתרוג. כולנו מחוברים יחד, וכולנו מהללים את השם. עם ישראל זה עם ישראל, זה עם אחד. גם הערבה נמצאת בתוך הלולב. אבל צריך לשים לב, אנחנו עוקדים את הלולב וקושרים אותו, את התמר, שזה הלולב, יחד עם הדס, יחד עם הערבה. אבל האתרוג המהודר, גם אותו אנחנו מחברים יחד ללולב, אבל לא קושרים. כי התפקיד שלנו זה לקרב את כולם. אבל צריך להיזהר, תקרב את הרשע, תקרב את הערבה, אבל תיזהר לא להתקרב, לא להתחבר. לכן האתרוג נמצא בנפרד. מחברים אותו, אבל לא קושרים אותו. צריך לקרב, אבל להיזהר, לא להידבק ברשע. עשיו רצה להתחבר ליעקב, אומר לו יעקב, למה? בשביל מה אני צריך? התנהלה לי איתי לרגל המלאכה או לרגל הילדים, עד אשר אבוא. אתה בינתיים כבודו, תתקדם לפניי. לקרב זה טוב, אבל להיזהר מאוד לא להתקרב.